טוב חברים, הגיעה לי פה חבר של דלתה ועכשיו הם הולכים לאיגון חכה ואמא שלי הזמינה לי אבל פשוט לא שמתי לב אליה אז בואו פשוט נפתח לי חבילה ועכשיו לפתור איך אני אוהבת לפתוח אז נכון שאני תמיד עזר לך לעשות היה גם כמה דברים ולא הבנתי. אמא שלי אמרה שזה רק נכנס. זה לא צריך. בואו נפתח. טוב, פתאום נכנס ראשון. הוא כזה רחב. כזה מתקרב חורף. זה הראשון, הוא מה זה יפה. אני תכף, אני אמדוד ויראה לכם. ויש לי ככה. יש לי כמובן נכנס. היה לי גם נוסע הזה. היה לי נוסע הזה גם. ואז נכנס. אותו דבר רק באותו צבע. טוב. רגע. וגם אחד שלישית היה כמה דברים שאמא שלי נתנה לך את זה. הבנתי. באותו דבר בשחור. ועכשיו אני אמדוד מאפור עד הבייס עד השחור. אז רגע. מה רגע? לא רגע. אני אמדוד חוזרת. טוב, אז זה נכנס ראשון. חשבתי שבכללי יהיה יותר יפה. ומכנס ראשון, מסתכלות הבייז. זה חוטות בית ספר כאן הולכתי עם זה בצבע. ועכשיו אני הולכת למכנס השני.